פרשת בזק מסתעפת. בואו נרכיב יחד את הפאזל הזה. אנחנו יודעים שראש הממשלה בנימין נתניהו ובעל השליטה בבזק שאול אלוביץ' הם חברים ותיקים. אנחנו יודעים שנתניהו נמנע מלהצהיר על החברות הזאת כשהוא נכנס לתפקיד שר התקשורת. אנחנו יודעים שאלוביץ' הוא גם הבעלים של אתר וואלה, האתר הנצפה במדינה. אנחנו יודעים שוואלה העניק סיקור אוהד לראש הממשלה נתניהו ולרעייתו. אנחנו יודעים ששלמה פילבר, מנכ"ל משרד התקשורת, הוא מינוי אישי ואיש אמון של נתניהו. אנחנו יודעים, וגם מבקר המדינה יודע, שפילבר נקט במדיניות מקלה לבזק. שהוא אישר תוכניות מול בזק ואף חשף בפניה מידע מסחרי סודי של המתחרות. אנחנו יודעים שנתניהו ופילבר קיימו מספר פגישות סביב נושא התקשורת ושתוכנן הוסתר. אנחנו יודעים שכעת גם אלוביץ', גם פילבר וגם סטלה הנדלר, מנכלית בזק, נחקרים על עבירות שונות בפרשת בזק. ולבסוף אנחנו יודעים כי הם כולם נתונים כעת במעצר בית. ומה אנחנו לא יודעים? אנחנו לא יודעים מה ידע או לא ידע ראש הממשלה שכיהן באותה תקופה כשר התקשורת. ובאמת הגיע הזמן לחשוף גם את החלק הזה בפאזל.